טוב, ערב טוב, אנחנו נמצאים בקריית שמואל עם חבר מועצת העיר חיפה ויושב ראש ציונות נטו בחיפה, יואב רמתי. אהלן יואב. אהלן, מה שלומך? תענוג, מה שלומך? אתה איש הבשורות ערב הבחירות. בהחלט, עשינו היום עוד צעד משמעותי כדי להבטיח שהציבור הציוני דתי יתפתח בעיר הזאת, יגדל, והנציגות שלו תגדל במועצת העיר. בעצם אתם הבאתם תמיכה לראשות העיר חיפה ביעקב בורובסקי. בהחלט, אנחנו איבדנו תמיכה, אנחנו אומרים ושקופים לציבור, אומרים במי אנחנו תומכים, אומרים מהם העקרונות שלנו, אנחנו לא מדברים, אנחנו מבצעים. אוקיי, אז עזוב עכשיו את כל הסיסמאות בחירות. יש הישגים למגזר הדתי-לאומי פה בחיפה שהבאת? בוודאי, וההישג הגדול ביותר הוא שבקואליציה הנוכחית אנחנו לא נסכים שיהיו תומכי טרור. אני אזכיר לך שלפני שמחת תורה עוד אמרו לא על הימין, שלא ישבו עם הימין במועצה. היום אנחנו אומרים כל ברור וצלול, אנחנו עם תומכי טרור לא נשב. בעצם ההסכם, הסעיף מרכזי בהסכם זה שכל מי שבעצם מתנגד לציונות לא יקבל תמיכה וסיוע מעיריית חיפה. זה, רשמתם את זה שחור על גבי לבן בהסכם. נכון, אנחנו חושבים שלא יכול להיות מצב שמכספי משלם המיסים יועברו תשלומים ויסייעו לעמותות ולגופים שמעודדים את הפגיעה בחיילי צהל, מעודדים את האויב שלנו, את החמאס ואת החיזבאללה. לא ניתן לזה יד. בוא ניגע עכשיו בהסכם. בעצם רוב ההסכם מושתת על חינוך, על מה שנקרא חינוך בלתי פורמלי, מתנסים, תרבות. יש שם נגיעה מאוד רחבה בכל הנושא הזה של החינוך הדתי-לאומי והתורני גם. נכון, יש פערים גדולים מאוד עדיין בתשתיות של הציבור הדתי-לאומי. חסרים לנו מתנסים גם בנווה שנן וגם באחוזה. חסרים לנו תמיכות בצעירים. חסרים לנו חוגים לגיל השלישי. אנחנו זקוקים לשיפוץ בתי הספר. כל זה, מי שיקרא את ההסכם ואני אפיץ אותו, יראה שכל אלו נמצאים בהסכם שלי. ובעיקר בהסכם, מה שבלט מהסכמים של סיעות אחרות, שיש בעיקר דאגה למוסדות חינוך ופחות לג'ובים. נכון, אני לא מבקש כיסא, לא מבקש שכר, אני דואג לציבור, אני שליח הציבור. אוקיי, אז ערב הבחירות, אתם מה שנקרא סוגרים את הבשורות, אלא אם כן יהיו פה עוד הפתעות שלא נראות לאופק. מסר לבורובסקי שאתם מביאים בו תמיכה? יעקב הוא שותף, יש לו ערכים קרובים אלינו, אנחנו נצעד ביחד ונביא בשורה לעיר. הדבר היחידי שהציבור יכול לראות, שיש להם נציג שאומר ועושה. מה הערכה שלך רק לסיום? מנדטים? אני מקווה, אני לא רוצה להתנבות, אני מקווה שנפתיע גם בנושא הזה. אוקיי, תודה רבה ושיהיה ערב טוב. תודה רבה, ערב טוב.